טוב, שלום לכולם. חודש טוב באיחור. טוב, אנחנו היום, בעזרת השם, ממשיכים את המאמר שהתחלנו שבוע שעבר, יש שם דפים. ממשיכים את המאמר שהתחלנו שבוע שעבר, שזה המאמר שקוראים לו תלמים. אני מזכיר, הנושא הוא בעצם מחולק לשניים. אחד זה מהות הכפירה, והשני זה כיצד מבקרים. אנחנו לא נספיק היום יותר מלסיים את מהות הכפירה, אני מעריך. גם אמרנו שהמאמר פורסם בעיתון, מה שהיום היו קוראים לו ירחון, שקוראים לו הניר, שזה מעין עיתון שהרב ממש יזם, וכנראה גם אסף כסף בשבילו, וגם היה אחראי על העריכה שלו וכולי, והיה לו מאוד מאוד חשוב, כי באופן כללי הרב מאוד מאוד עסק במה מתפרסם. הספרות בעיני הרב הייתה כלי מאוד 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 משמעותי להשפעה על הלך הרוח. זה לא רק בגלל שהדור ההוא היה דור שסופרים היו אנשים יותר מוערכים, אלא בעיקר כי רוב הדברים שנכתבו היו דברים או אנטי דתיים, נאמר ככה, או דברים שבעצם, כאילו הצד הדתי הוא היה עם יכולת כתיבה מאוד לא גבוהה, נגיד, היכולת להביע רעיונות עמוקים, היה המון עיסוק בעיקר בתחומים של הלכה, ולכן הרב היה לו מאוד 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 חשוב שיהיה כמה שיותר במות, שבהם אפשר יהיה להביע רעיונות רוחניים, וגם אמרנו פעם קודמת שבעצם הדרך של הרב להשפיע, נאמר ככה, על הדבר הזה הייתה בזה שהוא היה שולח את הדברים לאנשים, זאת אומרת גם את הספרים שלו וגם את העיתונים האלה, הוא היה שולח אותם לכל מיני חברים או מכרים או אנשים שהם בעלי השפעה, וככה הוא היה בעצם מפיץ את הרעיונות, הוא לא מחכה שהם יקנו את זה או ירכשו את החוברת. בסדר, בכל אופן אני אעשה רגע חזרה לפחות על החלק הראשון של המאמר, ומשם אנחנו נמשיך לחלק השני, שחלקו משהו שכבר קראנו פעם קודם, אבל נחזור אליו עוד פעם. אז נתחיל בזה שהרב מחלק בין שני תחומים במדע. אמרנו שמדע באופן כללי זה הניסיון לחפש אחרי חוקיות. בסדר? זאת אומרת, האדם הוא יכול לתפוס את העולם רק לפי מה שהוא חווה ומרגיש, ואז הוא מאוד מאוד עסוק בהווה, בכאן ובעכשיו. הוא עכשיו רואה איזה אוכל, הוא רוצה, לא רוצה, בא לו, לא בא לו, הוא השפה הזאת. ויש לו בעצם את היכולת להתרכז בתופעה הזאת, יש לו יכולת בעצם לראות שהתופעה הזאת היא חלק מאיזשהו מכלול. בסדר? מה שאנחנו לעולם נעשה במדע, זה בעצם לראות איזושהי נקודה, ולהבין שהיא שייכת לאיזשהו מכלול של תהליכים. לכן זה בעצם מבט יותר עמוק על המציאות, זה עוד לא מבט רוחני, במובן הזה שזה מבין שזה חלק מאיזושהי תוכנית, אבל כן יש פה הבנה שאנחנו יוצאים מהפרטים אל המכלול. בסדר? במובן הזה יש כבר התקדמות. בכל אופן אומר הרב ככה, שבעולם המדע יש חלוקה בין שני תחומים. יש מה שקוראים לו מדעים נחוצים ונדרשים, ויש מדעים שאינם נחוצים ונדרשים. כלומר, המדע מבחינת מה שהוא מספק, נקרא לזה ככה, שירותים שהוא נותן לאדם, יש מדעים שהם קריטיים להתקדמות היומיומית של האדם, ליכולת שלו לייצר לעצמו אוכל, לייצר לעצמו שתייה, לפתח מכונות שיעזרו לו לקדם כל מיני תהליכים. אלה דברים שהאדם רואה אותם כדברים נחוצים, ויש דברים שאדם רואה אותם כדברים לא נחוצים. בסדר? עכשיו, דברים לא נחוצים, זה דברים שהם לא נחוצים לו. אבל, אומר הרב, השאלה אם זה נחוץ או לא נחוץ, היא לא קשורה לשאלה האם זה חשוב או לא חשוב. בסדר? כלומר, אם הדבר חשוב, זה לא נקבע על פי הצורך שלי, אלא זה יכול לקבע על פי שאלות הרות גורל, כמו שהרב הוא מביא דוגמה, כן? ששאלות על לא יודע, על כוח הכבידה, או שאלות על המיקום של כדור הארץ, לעומת שאר הכוכבים, הן יכולות להתאפס לאדם כשאלות לא חשובות, כי זה מה זה משפיע על החיים שלי. בסוף אני קם בבוקר ואני אותו אדם,
אבל בעצם יש פה השפעה מאוד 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 גדולה על כל תפיסת העולם. אם היינו שואלים אדן בנאסא, מה הוא חושב על השאלה הזאת, הוא אומר שזאת שאלה קריטית. בסדר? טוב. עכשיו, אז זה בעצם החלוקה שעשינו בין מדעים נחוצים ונדרשים למדעים שהם לא נחוצים ונדרשים. ואמרנו שהשאלה כמה זה תופס מקום היא לא השאלה כמה זה חשוב. בסדר? טוב, כמו שאלת המפתח תמיד ילדים בבית ספר שואלים, נכון? למה אני לומד את זה? מה זה נותן לי? נכון? זו שאלה כזאת, היא נצחית כזאת. נכון? עכשיו, השאלה הזאת היא בעצם מבוססת על זה שהיא, תגיד לילד, מה זה נותן? אתה יודע פיזיקה, אתה מבין את העולם יותר. כן, בוודאי, זה לא נותן לו שום דבר. זאת אומרת, הוא אומר, אני, כן, או שילדים שואלים למה אני צריך כל כך להתעמק במתמטיקה, כן? אני, מספיק שאני אבין כמה לשלם במקולת ולקרוא את התלוש מזכורת שלי, ופחות או יותר אני מסודר בחיים מצד מה שאני צריך מהמדע, המתמטי, כן? אבל ברור שהמדע המתמטי, ההשלכות שלו על כל מיני הבנות בבסיס המציאות, הן השלכות משמעותיות מאוד. לא אני קובע את זה. אבל מה כן קורה? ברגע, ככה אומר הרב, שאדם לוקח נושא ומחליט שהנושא הזה הוא לא חשוב, כלומר, הוא לא משמעותי לחיים שלו, בסדר? אז אוטומטית הוא מבחינתו כאילו לא קיים. זה מה שקראנו פה, תסתכלו בפסקה הרביעית. כל עניין, כן? כל עניין מדעי. שמאיזו סיבה אין לו דרישה אצל בני אדם, ואי הדרישה הגיעה לידי מדרגה גדולה, הרי הוא נחשב כאילו אינו. בסדר? מה זה אומר כאילו אינו? אנחנו בדרך כלל רגילים להגיד, עוד שנחזור לנושא שלנו, אנחנו בדרך כלל רגילים לדבר על כפירה, נגיד. כפירה זה כאילו מי כופר, מי שאומר שאין אלוהים. כן? אז אומר הרב, לכפור, זה לא לכפור בקיום של הדבר, כי יכול להיות שעכשיו איזושהי נוסחה באסטרופיזיקה היא מאוד חשובה, בסדר? כולנו יודעים שאיינשטיין מנהיג דגול, כמה מבינים מה זה E שווה MC בריבוע. כנראה מעטים, וכמה מבינים כמה זה חשוב לנו ליום יום. מעטים. עכשיו, מבחינתם, המדע הזה הוא לא קיים. הוא לא קיים לא כי הוא לא באמת קיים, אלא כי הוא לא משמעותי לחיים. ולכן אני יכול לחיות בלעדיו. לכן אומר הרב, אנחנו עדיין במדע, כל עניין מדעי שמאיזו סיבה אין לו דרישה אצל בני האדם, ואי הדרישה הגיעה לידי מדרגה גדולה, הרי הוא נחשב כאילו אינו. ובלשון הרגילה יכולה להתלבש בספרות, יקרא לזה שלילה והיעדר או כפירה. אז בעצם אנחנו מסכמים, בעולם המדע, בסדר? אנחנו מודדים את הקיום או אי הקיום של הדברים לפי השאלה כמה הם משמעותיים לאדם הלומד אותם. אם הם לא משמעותיים לו, כן? אם הם לא משמעותיים לו, אז הוא ממילא לא משקיע בהם. ואז הם לא קיימים. בסדר? טוב, עד כאן מדע. כל זה היה רק משל כדי להבין את הנמשל. עכשיו אני כבר אומר, ואמרתי את זה גם הפעם הקודמת, שהרב מתייחס לנושא הכפירה בהמון מקומות. בסדר? המון מקומות מתייחס. זה מאוד תלוי גם מה הוא כתב, איפה הוא כתב, כי זה מאוד תלוי ככה במקומות, אבל זה גם תלוי בשאלות כמו על מי זה חל, כלומר, האם זה כפירה בתוך עם ישראל, שזה תהליך אחד, או כפירה אצל הגויים. עכשיו פה המאמר הזה הוא באופן עקרוני עסוק בשאלה איך אנחנו מסבירים את הכפירה אצל הגויים. בסדר? לא אצלנו. כשאנחנו נדבר על כפירה בעם ישראל, זה כבר דיון אחר. בסדר? כי יש לזה, תאמר, מאפיינים אחרים. בסדר? עוד שנייה אנחנו נבין למה אני אומר את זה. טוב, אני מתחיל לקרוא מכאן. וכך הוא העניין של ידיעת האלוהות. בעומק הנשמה האנושית גנוז הוא הגרעין שהוא מקור הניצות של האורה הנישאה שהיא מוצאה את נחלת החיים ביסודה הנצחי. הביטוי נחלת החיים, אנחנו אמרנו שזה בעצם ההבנה של האדם שיש בו משהו מעבר לגוף. כן, האדם הוא כמו, הוא חי כמו בעין נחל, כלומר יש איזה משהו שזורם עוד לפניו, משהו שממשיך אחריו,
הוא נמצא בתווך, פעם שברה כאילו דימינו את זה, כן, שאני חי פה 70 שנה, 80 שנה, 100 שנה, ואני מסוגל לראות מה קרה פה לפני אלפי שנים, ולהשפיע על מה שיקרה פה עוד אלפי שנים. זאת אומרת, יש משהו שהוא מעבר לקיום הנוכחי ההווי שלי. ויש באדם את התודעה הזאת. יש באדם תודעת חיים כזאת, שבעצם הוא מבין שהוא לא חי רק מתוך ההווה שלו. שהוא לא חי רק מתוך הגוף שלו. ובעצם, כן, זה בעומק הנשמה האנושית, גנוזו הגרעין, שהוא מקור הניצוץ של האורה הנישאה, שהיא מוצאה את נחלת החיים ביסודה הנצחית. יש גרעין כזה, נקודה כזאת, פנימית. עוד פעם, בעומק הנשמה האנושית, אנחנו מדברים עכשיו על האנושיות, אנחנו לא מדברים עכשיו על עם ישראל. זאת נקודה שקיימת אצל כולם. בסדר? נשמח לשאלות כדי לדעת שאתם איתי וחיים. מה ההוכחה לזה שבן אדם נפתח שהוא חי חיים נצחיים, שהוא מרגיש את זה? זה לא הוכחה. הרב אומר, הוא אומר אמירה, כן? באדם יש תנועת נפש כזאת, שהתבוננות פשוטה מאפשרת לו לראות שיש בו משהו מעבר לכאן ועכשיו. שיכול לדמיין את העתיד שלו? זה, נתתי את זה רק כדי לסבר את האוזן, כן? אבל יש בו תחושה שהחיים שלו הם יותר גדולים מאשר הגוף שלו. יש אנשים שלא חיים ככה. נכון, עוד שאני אדבר למה בסוף לא חיים את זה. בסדר? עוד שאני אדבר למה... אבל, לא, שנייה, אבל אנחנו נדבר למה לא חיים את זה, אבל הנקודה היא, תודה רבה, הנקודה היא שזה גרעין שקיים. כלומר, זה תודעת חיים שאדם יכול להגיע אליה. והיא קיימת בכל נפש אנושית. בסדר? כלומר, כלל האנושות יש לה תנועה או יכולת להבין ולתפוס את עצמה בצורה יותר עמוקה מאשר הגוף. יש לה. אנחנו לא מדברים על אלילות, כן? חשוב להגיד. בסדר? אלילות זה עדיין האדם מרוכז בעצמו. אלילות זה שיעבוד הכי גדול של האדם לעצמו, כי הוא בעצם לוקח את האלים והופך אותם להיות משרתים שלו. הוא בונה אותם, הוא הופך אותם להיות בדיוק לצרכים האישיים שלו. בסדר? זה עדיין לא זה. אנחנו רואים על משהו קצת יותר מרומם מזה. בעומק הנשמה האנושית גנוזו הגרעין שהוא מקור הניצוץ של האורה הנישאה, שהיא מוצאה את נחלת החיים ביסודה הנצחי. לכן, ידעו, אתם רואים, יש גנוז גרעין, והדבר הזה מעורר ידיעה. לכן ידעו מעולם בני האדם, שהידיעה על דבר האלוהות במובן המלא והטהור נוגעת להם מאוד. עוד פעם, איזה ידיעה? לא אלילות. הידיעה על המובן האלוהי, על דבר האלוהות במובן המלא והטהור נוגעת להם מאוד. למה היא נוגעת להם? כי האדם מרגיש שזה מחיה אותו. כי זה נוגע לתנועת נפש שקיימת אצלו גם ככה. למרות שזה לא צורך, עוד שנייה נדבר, זה לא צורך, זה לא הלחם שלו. יש פה הפתעה, כן? אמרנו קודם, יש מדעים שאדם מתייחס אליהם, שואל את עצמו, איך אני עכשיו דואג שהלחם במקולת יעלה פחות שקל? זה מדע חשוב מבחינתו, בסדר? מה שהמציא איינשטיין פחות חשוב לו. אלוהות, מדע אלוהות הטהור, האנושות ידעה לומר שהוא נוגע אליה, היא עסקה בו. כלומר, הצד האמיתי של האלוהות. כן. עוד פעם, כיוון שאנחנו מדברים על גויים, אז הדבר הזה תמיד הוא, יש בו סיגים. אבל הידיעה הזאת, בסדר? החיפוש הזה היה. רואים את זה בהיסטוריה. אממה, יש נקודת זמן שאנחנו רואים שהאירוע הזה מתחיל טיפה, טיפה, טיפה להתעמם. בסדר? טיפה להתעמם. אין לך עם, אבל לפני זה, אין לך עם שלא דרש אחרי ידיעה זו, תכף שהגיע לידי מידת התפתחות ידועה. עוד פעם, אני חשוב לציין. אנחנו מדברים, אחרי שבני האדם כמכלול עזבו את האלילות, ועברו לכיוון של מונותאיזם. גם כשהאדם הצליח לפתח איזושהי ידיעות כלפי המציאות, זה בא יחד עם בעצם עיסוק סביב הנושא של אלוהות. ואין לך עם שהיא לא חדרה בו בדרכי חייו הרוחניים והמעשיים. נחלק, חדרה בו הכוונה בא לידי ביטוי. זה, עוד שאני רואה שזה לא בא לידי ביטוי באופן לאומי, כי הרוח כלאום לא מופיע באף עם חוץ מאצלנו. שנייה, אני אנסה להסביר את המשפט הזה קצת יותר. בסדר? טוב, זה היה המצב כאילו במשך הרבה זמן. ובאו חלוצי הכפירה. בסדר? ואמרו, עכשיו אנחנו מדברים בעצם על הראשונים, כן? זאת אומרת, התחלת התופעה היא מתחילה בגרעין שלה.
עכשיו בעצם, איך, מה אפשר לעשות? הרי אם בן אדם מרגיש שהנקודה הזאת מחיה אותו והוא עסוק בה, איך אני יכול בעצם, הרי אמרנו שזה מתחיל מגרעין פנימי שקיים בו, איך אפשר להקהות את הדבר הזה? משהו חיצוני, אפשר, אתם יודעים, היום אנשים אוהבים ככה, עוד 100 שנה אנשים יחשבו אחרת, יאהבו אחרת. דברים שהם חיצוניים, הם משתנים, מתחלפים, בסדר? אופנות כאלה. אבל אם זה תנועה פנימית, אז איך היא משתנה? מה שעשו חלוצי הכפירה, הם עשו כזה דבר. באו חלוצי הכפירה ואמרו, שאין העניין האלוהי נוגע כלל לאדם. כי החיים יכולים ללכת כסדרם בחומריותם ורוחניותם, גם בשעה שיסיחו בני האדם את דעתם מכל אלה העניינים וממה ששייך להם. כלומר, מה הם מנסים לעשות? לא להתנגש ישירות בשאלה מה קיים לא קיים, אלא בעצם מה? לא נוגע אלינו. קצת בסגנון של הפילוסוף, בכוזרים. איך הוא עוסק ברוחניות בלי לבות? או, אז יש לך. יש לך שירה, יש לך תרבות, בסדר? פילוסופיה. יש לך עולם רוחני מאוד מאוד עשיר. אתה רואה שהעולם מאוד משקיע בתרבות. מיליונים, השקעות אדירות. זה בסוף משרת איזשהו צורך של הרוח של האדם. כן. אז כאילו, הוא אומר שהם לא באים ומנסים לעשות משהו להתנגח מהנקודת פנימית שיש לאדם, אלא הם בוחרים שלא להוציא אותה לפועל, כאילו הם אומרים לא צריך אותה. הם לא מוציאים אותה לפועל, הם אומרים, הנקודה הפנימית הזאת אפשר להוציא אותה לפועל דרך רוח בכל מיני אפיקים אחרים. העיסוק באלוקות, שזה כאילו התרגום שהאדם עושה לנקודה הפנימית שקיימת בו, העיסוק באלוקות הוא לא מחיה אותך. אתה יכול לחיות בלעדיו. יש חיים בלי זה. בעצם מנסים להפוך את זה להיות, מה שאנחנו קראנו לו קודם, מדעים לא נחוצים. ברגע שזאת לא שאלה קיומית לאדם, ברגע שהאדם לא מרגיש שהעיסוק ברוחניות זה קיומי לו, אין לו שום סיבה לעסוק בזה. יותר מזה, אנחנו נגיד, זה פוגע בו לעסוק בזה. עכשיו, מי הכי היה ההוכחה הכי טובה לזה? כן? הנצרות, כשיטה, מה שהיא עשתה הרבה מאוד במהלך ההיסטוריה באיזשהו שלב, זה לעכב מדע. נכון? המדענים, אם המדען אומר משהו שהוא לא מקובל על הכנסייה, התראות, נכון? אז בעצם מה קורה? לא רק שזה לא קיומי לך, אלא גם העיסוק בזה הוא מעכב אותך כאדם. הוא תוקע את האנושות. בסדר? זה הבנות, הייתי אומר, יש כל מיני תקופות שאפשר לנעוץ את זה בהיסטוריה, את התהליכים האלה, כן? זאת אומרת, הרב הוא מדבר על אפיקור, כן? שהוא כאילו היה הראשון שכאילו התניע את התהליך, אבל כאילו ברנסנס נגיד זה היה ממש ההבנה שבעצם המדע תקוע בגלל הכנסייה. בסדר? אז תראו מה קורה. גם בשעה שיסיחו בני אדם את דעתם מכל אל העניינים, וממה ששייך להם, ומעילה ההתעניינות בזה, הוא לדעתם עמל סותר וגם מזיק. סותר את מה? את ההתפתחות האנושית. כלומר, זה קצת דומה למה שאנחנו אומרים שגוי ששבת חייו מיתה. בסדר? אנחנו אומרים גוי ששבת חייו מיתה. מה זה אומר? בשביל גוי לשבות, זה בעצם כאילו לבוא לעולם ולהגיד, יש בעולם נקודה שבה אני, היא מתאימה בלי שאני אעשה כלום. מה שאנחנו קוראים לו מעין עולם הבא. אין לו שייכות הנקודה הזאת. זה קשר מוסרי בשבילו. אם הוא יפעל ככה, גוי ששבת חייו מיתה. הוא חייב לפעול. יום ולילה לא ישבות, הוא חייב לעבוד כל הזמן, אחרת זה מכשיל אותו מוסרי. במובן הזה, כאילו בהשוואה לזה, אומרת אותה תפיסה, אם אתה עסוק באלוקות, אתה עמל סותר, כלומר, אתה סותר את העמל, במובן הזה שאתה עסוק ומשקיע במה שלא בונה, אנחנו פעם שברה אמרנו שזה עמל סותר, לא שזה סותר משהו אחר, אלא סותר כמו סותר מול בונה, נכון? ככה נראה לי ההבנה. זה עמל שהוא סותר. עמל שלא מצמיח שום דבר. כן? נותן גז על ניוטרל כזה, כמו שקוראים לזה היום, נכון? אתה משקיע המון המון המון, אבל זה לא מקדם את האדם משום מקום. וגם מזיק. תראו מה זה עושה, הנה גם זה לא נותן לכנסייה להתפתח, והמדע לא יכול להגיד את מה שהוא רוצה, כל מה צריך להתחשב גם בתפיסות האלה, במחשבות האלה. האדם יכול בלי זה. עכשיו, אני בכלל לא מתנגש ישירות עם השאלה, האם אלוקים קיים או לא קיים. זה לא שאלה רלוונטית. כי אם הוא לא קיומי לי, כמו שרב שרקי אומר, זה לא משנה אם אלוקים קיים או לא קיים, זה משנה אם הוא דיבר איתי או לא דיבר איתי. כן? לא, זה שאלה לא רלוונטית אם הוא קיים או לא קיים. דיבר או לא דיבר? לא,
אם הוא קיים והוא לא דיבר, אז מה זה משנה קיים? שאלנו את זה בשיר הקודם, מה הם עושים עם החלום שיש להם? או שנייה נראה. וכשנחדור לעמקי ההיסטוריה נכיר כי זו הייתה באמת מגמתו של אפיקור, ומזה יצאו כל התולדות והשיטות של מחזיקיה. בסדר? אז בעצם הרב פה נותן אפיון, מה זה אומר כפירה? כפירה לא כפירה בעצם הקיום, אלא כפירה במה? בקיומיות של הדבר. אליי. בסדר? Okay. יש נושא שהוא, קראנו לו, מדע לא נצרך. בסדר? טוב, עכשיו נמשיך טיפה ואז נחזור אולי לשאלה של משה. בסדר? אומר הרב ככה, אומנם, מקצת אמת יש בדבר. זה משפט קצת מפתיע, כן? זאת אומרת, אנחנו חושבים שהמשפט הבא צריך להיות, טעות היא בידם. הם לא מבינים עד כמה האלוקות היא קיומית לאדם, עד כמה האדם לא יכול בלי, נכון? אומנם מקצת אמת יש בדבר. הרבה בני האדם ישנם, שמצד עצמות אופיים, אין העניין האלוהי נוגע להם כלל. ואם יימשכו לחוג זה, על פי ההרגל, או המסורת המושפעת מסיבות מסובכות, יפסידו לעצמם יותר ממה שיועילו. בולטו בייחוד דבר זה במה שנוגע לקיבוצים חברתיים ידועים. ומה שעל פי טהרת מציאותה יהיה העניין האלוהי נוגע לה, כמעט שלא נראה. אני קורא רגע את הפסקה עד הסוף ואז אנחנו נחזור אליה. על כן, כל מה שהשתחררו עמים יותר מהיחס הרוחני, האמוני והמטאפיזי בכלל, יותר נוח להם לפתח ולשכלל את חייהם. כי מעולף הוא הרבה הניצוץ, ניצוץ האורה המלאה של האנושיות, וכל כך אבות הן מעטפותיו, עד שהן מחשיכות יותר ממה שהן מאירות. הנקודה האחת של האנושיות, שהטבעיות של התביעה האלוהית נמצאת בה בעצם רעננותה ובהירותה, היא בישראל גוי גדול, אשר לא אלוהים קרובים אליו. המדע והרגש האלוהי, נוגעים אליו בכל מציאותו, לכל חייו, לא יוכל רגע להשיח מהם את דעתו. ואי אפשר לו למצוא אושר בנקודה אחת מהחיים מבלעדיו. ורק הוא יוכל להביא את האנושיות כולה לידי מדרגה זו, שתמצא גם היא את אושרה באותו הנצח וההוד שהגרעין היותר פנימי שהוא עיקר נשמתה שואף אליו. טוב. אם אני ארצה להפעין רגע את הפסקה הזאת, רגע את הנקודה, אז הרב, הטענה היא בעצם כזאת. הגרעין הוא בוודאי נכון. יש בעיה אבל. היכולת של הגויים, של אומות העולם, לתרגם את הגרעין הזה לחיים אלוקיים, היא לא אפשרית. ואז מה שקורה זה שנוצר קשר. עכשיו, הכפירה היא בעצם במה? במה הכפירה כופרת? בקשל. בסדר? היא כופרת בנקודה שלא מצליחה לבוא לידי ביטוי. אבל תמיד נשאר הגרעין. ואז מה שבעצם נשאר פה זה בעצם, כאילו אם הייתי, הרב כותב את זה הרבה ביחס לכפירה בעם ישראל, אבל זה נכון גם פה, שהכפירה כתנועה, מה שהיא מאפשרת, זה בעצם לנקות את הבעיות כדי לאפשר לגודל לצמוח. אתה בעיות מהאמת כאילו? כן, נגיד ככה, ננסח את זה רגע ככה ואז נתחיל לקרוא מבפנים. אם לא הייתה כפירה, אנחנו כאילו בתפיסה שלנו אומרים, תראה, אם העולם לא היה בו כפירה, אז העולם היום היה מקום יותר דתי, זאת אומרת זה היה לכאורה טוב לחיים הדתיים במובן מסוים. ואז היה יותר נוח, כלומר, לייצר איזשהו מנגנון של השפעה רוחנית, דרך, נגיד, בין דתות כזה, כן? כן, הרב אומר, הפוך, כאילו. זאת אומרת, כל הזמן שהתהליך הזה הוא בנוי בצורה לא נכונה, כאילו חיצונית בעצם, אז לעולם לא יכול להיפתח קשר בין הגרעין לבין בחוץ. לכן היה חייבת להיות כפירה, כדי שהתהליך הזה ייבנה נכון. כן. כאילו,
בגלל שבטבע, בטבעיות שלהם, הם תופסים את אלוקים, את האלוקות בצורה לא נכונה, אז נוצר הקשר, אם כן נוגעים בדבר הזה, נוצר קשר, נכון? אז כאילו, עצם זה שהם כופרים בזה, הם כופרים בתפיסה לא נכונה, ולכן בתור כאילו... כן, בכיוון כללי כן. בוא נראה את זה עכשיו רגע מבפנים, בסדר? טוב. מחילה, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה מדבר. טוב, אמנם, מקצת אמת יש בדבר. הרבה בני אדם ישנם שמצד עצמות אופיים, אין העניין האלוהי נוגע להם כלל. עכשיו, לכאורה המשפט הזה סותר את המשפט שאמרנו קודם, נכון? הרי אנחנו אמרנו, בעומק הנשמה האנושית, גנוזו הגרעין שהוא מקור הניצות של האורה הניסה שמוצאת את נחלת החיים ביסודה הנצחי. אז איך הרב אומר את שני המשפטים האלה ביחד? אתם מבינים שיש פה בעיה? נכון? ואם ימשכו לחוג זה על פי ההרגל או המסורת המושפעת מסיבות מסובכות, יפסידו לעצמם יותר ממה שיועילו. אז איפה הבעיה נמצאת? בגרעין? או בהרגל, המסורת המושפעת מסיבות מסובכות? כלומר, בעצם היכולת האנושית להצמיח עולם רוחני בריא ונכון, עוד פעם, הנטייה כלפי נצח, כלפי רוח, קיימת באנושות כאנושות. היחידים שיכולים לתרגם את הדבר הזה זה אנחנו. זה לא תפיסה. זה המבנה הנפשי הוא אחר, הוא מאפשר יכולת לתרגם. אנחנו עוד פעם מדברים פה עכשיו על משהו שהוא כאילו נמצא בעומק עומק עומק האישיות של האדם. גרעין פנימי מאוד מאוד עמוק. עכשיו, בין הנקודה הזאת שקיימת בי, הגרעין הפנימי הזה, לבין האישיות שלי, כלומר, מה שאני חי בפועל, יש מרחב מאוד מאוד גדול של, יש מעבר, כן? שצריך לעשות אותו. זה כולל נפש, זה כולל נשמה, זה כולל מידות, זה כולל מחשבות, זה כולל רגשות. יש פה מרחב. עכשיו, בתוך כל המרחב הזה, אתה צריך להיות בעל יכולת להביע נקודה כזאת. עכשיו, אם כל מרחב האישיות שלך, הוא כזה שלא יכול לתרגם את הגרעין הזה, אז בעצם אתה נשאר ב... יש פה פער, אתם מבינים? נוצר פה איזשהו פער. כאילו, יש באדם גרעין, יכולת הביטוי היא לא מביאה אותו לדבר הזה. ואז מה שקורה זה שבעצם הוא, גם כשהוא מפתח איזושהי נקודה, היא תהיה איזושהי, מה שרב קורא לו פה, הרגל, מסורת מושפעת מסיבות מסובכות. בסדר? עכשיו, למה זה הפסד? כי לאורך זמן, מה שזה עושה, זה לא מגלה את הגרעין הזה, אלא מה זה עושה? מאחיר אותו. בסדר? האדם הולך ומתרחק, נקרא לזה ככה. הוא לא הולך ומתקרב. בסדר? זה מה שקראנו לו קודם, בעומק הנשמה האנושית, גנוזו הגרעין, שהוא מקור הניצות של האור הניסה. כלומר, הפנייה שקיימת באדם, באופן עמוק עמוק עמוק, לחיי רוח. לפנייה לאלוקים. זה קיים בו בצורה גרעינית. כמשהו מאוד מאוד עמוק, פנימי פנימי, בסדר? לא בתודעה שלו בהכרח, לא ברגשות שלו. זה מתחיל הרבה הרבה לפני זה, ועכשיו הוא צריך לחיות את זה. הוא לא מצליח לתרגם את זה, אז הוא חי את זה לא נכון. הוא חי את זה לא נכון, אז זה נוצר משהו מעוות. ואז באים אנשים, אומרים, אתה יכול לחיות בלי זה. הם באמת צודקים. ביחס לאיזה נקודה? ביחס לעיוות שיש פה. לא ביחס לגרעין שיש פה. אבל הם בעצם עוזרים לגרעין להופיע. בעומק. בסדר? עכשיו, יש המון תהליכים כאלה היסטורית, נגיד, תמיד מוכר, נכון, הרמב״ם שאומר שגם זה ישוע הנוצרי והוא המוסלמי, נכון? קידמו את העולם לקראת, נכון? שכאילו, גם האמונות האלה, הן מקדמות את העולם לקראת משיח. את הילדות, אבל... נכון. אז צריך לדעת שבהיסטוריה, כאילו, התהליכים הם, הקדוש ברוך הוא ככה בנה את העולם, שהתהליכים הם תמיד כאילו, יכולים להיות מושפעים מהמון המון המון דברים. פה אנחנו מדברים על תהליך שבו יש סתירה כתנאי לבניין. בסדר? ממש מעליפים כאילו גויים חילונים מאשר גויים דתיים. זה... כן, שנייה נחדד את זה. בסדר? אז ככה. זה בדיוק הפוך. כן, אבל למרות שהרב יגיד שגם הכפירה בעם ישראל, הוא יגיד בכמה מקומות, שגם הכפירה בעם ישראל היא כפירה במה? בקטנות. בקטנות אבל, אפשר לחיות עם זה. אי אפשר לחיות בלי זה. אפשר לחיות עם האמונה הזאת? עם מה? הקטן, שהיה
לא, אבל יגיד שאי אפשר. כל זמן שיש כפירה בעם ישראל, זה הוכח שעדיין האמונה היא קטנה. טוב, אבל בואו נתקדם רגע. אז בולט הוא בייחוד דבר זה במה שנוגע לקיבוצים חברתיים ידועים. כלומר, מה בעצם הרב רוצה להוכיח? כשאתה מחפש עכשיו אומה, אם בעצם הנקודה הזאת הייתה טבעית, היא תופיע באופן לאומי. זה שאנשים פרטיים, אתה יכול לראות אצלהם נטיות רוחניות, כמו שאנחנו נגיד מוצאים חסידי אומות העולם. בסדר? הרב כותב את זה הרבה באורות. זה שאתה יכול למצוא חסידי אומות העולם כאנשים פרטיים, זה לא מעיד על מהלך. בסדר? שיטה. יש מידה של פרוי שאמרו, כאילו, בין יהודי, בין גוי, בין אישה, בין זה, אם הוא יכול להגיע לרוח הקודש כאן. בפרטי. בפרטי. כן. המדרש הזה מתכוון, ככה הרב צבי יהודה מסביר אותו, אם אני זוכר נכון, שזה מדבר על האדם הפרטי. כן. האדם הפרטי יכול. אבל כתנועה לאומית, שזה בעצם לנהל את החיים לאור הדבר הזה, זה לא עכשיו אומר שר אוצר דתי. בסדר? זה לא הנקודה. הנקודה היא שהחיים הרוחניים הם כאילו מניעים את כל המערכות. בסדר? מכוחם אתה נלחם, מכוחם אתה מקים מדינה, הם המחשבות. לא מצאנו אומה שזה מנהל אותה ברמה כזאת. גם אם מצאנו שיש עמים שהם דתיים, זה לא באופן לאומי. כלומר, זה לא פורץ למסגרת החיים. החיים, כן, יש, אתה בא למשה, בא לפרעה, נכון? אז פרעה אומר לו, לך לחרטומים. יש לו שר לנושא הזה. שר הדתות, מה שקרוי. בסדר? תתעסק איתו. אבל את הממלכה מנהלים אנשים רציניים. וכשבכוזרי בסוף מאמר ראשון מתגייר המלך ושר הצבא, זה בדיוק אמירה הפוכה מזה. בסדר? כי שר הצבא זה בן אדם הכי רציני בממלכה, יחד עם המלך. בסדר? אז אם הם שניהם מתגיירים, זה כאילו אומר, הנושא הזה נוגע למי? נוגע לעם. נוגע... בסדר? אז הרב מביא את זה כדוגמה. בולט הוא בייחוד דבר זה במה שנוגע לקיבוצים חברתיים ידועים. ומה שעל פי טהרת מציאותה יהיה העניין האלוהי נוגע לה, כמעט שלא נראה. על כן, כל מה שהשתחררו העמים יותר, כלומר, הרב בעצם מתייחס לכפירה בתור מה? אתם רואים את הביטוי? שחרור. אתם רואים? כבר לא משנה שמלה כפירה. כל מה שהשתחררו העמים יותר מהיחס הרוחני האמוני המטאפיזי בכלל, יותר נוח להם לפתח ולשכלל את חייהם. כי מה קורה בעצם? כי מעולף הוא הרבה ניצוץ ההורה המלאה של האנושיות, וכל כך אבות הן מעטפותיו עד שהן מחשיכות יותר ממה שהן מהירות. אנחנו מדברים על המעטפות, העטיפות, נקרא לזה ככה, התרגומים. התרגומים הם חשוכים, ולכן אתה כמעט לא פוגש את הגרעין. אתה כאילו פוגש את האדם עם איזושהי נטייה רוחנית שהוא פיתח לעצמו, בסדר? ואתה אומר לעצמך, אני לא רואה פה את הגרעין, אין פה שום הורה. עד כדי ככה, העטיפה היא כל כך רחוקה מהנקודה עצמה. ואז ברור שהשחרור של האדם מהדברים האלה, הוא רק יפתח אותו. אז ברור שהאנושיות, אם היא רוצה להתפתח, היא רוצה לפתח את עצמה תעשייתית, היא רוצה לפתח את עצמה מדעית, היא רוצה להמציא דברים, היא רוצה לפרוץ החוצה מכדור הארץ, היא רוצה כל מיני דברים. ברור שמה שמעכב אותה הכי חזק, זה העיסוק ברוחניות. בסדר? הנקודה האחת של האנושיות, שהטבעיות של התביעה האלוהית נמצאת בה בעצם רעננותה ובהירותה, היא בישראל. וזה בעצם מה שהתורה אומרת, גוי גדול, אשר לא אלוהים קרובים אליו. יש פה הפסוק שני חידושים. חידוש ראשון, אלוהים קרובים אליו. יש, זה לא קרבה פיזית, אלא זה קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו, כמו שאנחנו רואים. בסדר? זה קרוב, זה קיומי, אבל זה גם גוי. זאת אומרת, זה בשני הצדדים. זה גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו. לא יחיד. לא חסיד גדול. גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו. זה חידוש. זאת אומרת, שזה גם נקודה שהיא קיומית, והיא גם קיומית לחיים שלנו. בסדר? ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. זה נקודה אצלנו. בסדר? צדיק באמונתו יחיה. כל הזמן זה הדיבור. כל הזמן זה החידוד.
עכשיו, אז בעצם יש נקודה כזאת באנושיות. המדע והרגש האלוהי נוגעים אליו בכל מציאותו, לכל חייו. לא יוכל רגע להשיח מהם את דעתו. טוב, על זה יש לנו מה לשאול, כן? כי אנחנו מוצאים הרי שעם ישראל לפעמים מנסה להשיח את דעתו. זו שאלה מעניינת. צריך ללמוד את הדברים של הרב על עם ישראל. אז מה קורה כשעם ישראל מנסה להשיח את דעתו? אנחנו לא רוצים, עובדתית, אנחנו שואלים על מה קורה, נכון? טוב, אז צריך לשאול. אבל האמת היא שגם כשהוא משיח את דעתו, הוא כל הזמן עסוק בו, כן? זה כמו, קצת דוגמה רחוקה, כן? אבל זה כמו, תמיד אומרים שבן של רופא, הוא או יהיה רופא או לא יהיה רופא, אבל זה תמיד יהיה בגלל אבא שלו. כן? נכון? אז במובן מסוים, כאילו גם הכפירה שלנו וגם זה תמיד באיזשהו סוג של התכתבות פנימית של עם ישראל עם העניין האלוהי. אנחנו לא יכולים להשיח את דעתנו, גם כשאנחנו כאילו כביכול הולכים נגד זה ותופסים איזה אידיאלים אחרים, כאלה או אחרים או לא יודע מה, ונאבקים עליהם, בלעת, הרב יגיד שבעומק הדבר הזה עומדת התביעה לאלוקות, לאינסוף. אך בתרגום, לפעמים הוא לא אותו תרגום. אתה יכול לדבר עם בן אדם שהוא מדבר איתך במושגים, אתה שומע פה אדם דתי, כן? אבל הוא פשוט לא קורא לזה הוא לא קורא לזה ככה. וגם הכפירה היא כאילו ברמה גבוהה, גם כמו שהדתיות היא חזקה ומוססת וזה. זה לא הדתיות. דתיות זה דתיהם שונות מכולם, זה הפרקטיקה, דתיות. הנושא פה זה לא הדתיות שלנו, הנושא פה זה היכולת שלנו לחיות את המושגים האלה, לתרגם אותם לרגש, לאמונה, לתפיסה, בסדר? למידות. כן, אבל אני לא בקשר של הכפירה. אז גם בכפירה, הרב, אופה, צריך לראות כל מקום ולראות את כל ההתייחסויות, אנחנו לא חושב שנוכל לעשות את זה ככה, כי זה באמת נושא מאוד רחב, אבל הרב יגיד שהכפירה היא תמיד מתוך התכתבות עם הדבר הזה. נגיד ככה, הכפירה אצלנו והכפירה אצל הגויים היא לא אותה כפירה. זה השאלה, בסדר? אז, כן. אם בן אדם כופר בסופו של דבר, אפשר לומר שיש שני דרכים מכפירה כאילו אחד זה, כאילו הוא לא אומר שאין לך אלוקים, ואחד זה יש מישהו אחר, או כמה, נכון? כאילו עובד עבודה זרה, אתה מתכוון. אחד עבוד המחבור כאילו. אוקיי. או אנטי אפילו, אבל הוא כן מתעסק עם זה. יש כללים שלא מתעסקים עם זה, הם פשוט יחיו פשוט חן רגילים, בלי איזשהו עומק. אז קודם כל, לכאורה, זה הכפירה. אז איך פה הם גורמים לאיזשהו... אז תראה, אז קודם כל עליהם, ישירות על עם ישראל, אנחנו לא מדברים עכשיו על תהליכים בתוך עם ישראל, אבל אני כן... עם ישראל, חילוני גוי. אוקיי. גם חילוני גוי, פשוט... חיים את החיים שלו, הוא לא חושב על זה. קודם כל, בוודאות, אנחנו לא מדברים על מה אנשים חושבים. זאת אומרת, פה, שאלה חשובה, אני רוצה להגיד רגע משהו. כשאנחנו לומדים את הדברים האלה, זה כאילו, הרב קוק, בכלל בלימוד אמונה, אנחנו לא עסוקים במה פלוני או אלמוני חושב, יודע או מאמין שהוא עושה בכלל. בסדר? זאת אומרת, יכול להיות שבן אדם חי את חייו האישיים הפרטיים, באופן מסוים, כל החיים... הלך, עבד, הקים משפחה, לא הקים משפחה, לא משנה מה עשה, ומת. בסדר? היה קדיש, נגמר הסיפור. עכשיו, הוא מבחינתו לא היה חלק משום תופעה, שום תנועה, שום כלום, כאילו. הוא היה בן אדם רגיל. אנחנו אומרים שלא הוא כפרט, אלא בעצם התנועה כמכלול, שהוא בעצם השתייך אליה, ויכול להיות שדרך אגב, הוא גם לא השתייך אליה בשום שלב, כי הוא פשוט גדל בבית חילוני, אז כאילו... פשוט המשיך את מה שהיה לפניו. בבית שלו לא הלכו לכניסיון, נגיד, אם זה אצל גוי או כלשהו. זה בוודאי שזה לא חייב לנבוע אצלו מתוך האישיות הפרטית שלנו. אנחנו מדברים עכשיו על תנועה אנושית כללית, ועל בעצם מה הקדוש ברוך הוא רוצה לשתול בהיסטוריה דרך הדבר הזה. עכשיו, מה האדם הפרטי מרגיש, יודע, חושב? שאלה אחרת. מה זה חושב? זה כמות של אנשים, זה לא אחד. נכון, אבל עוד פעם, גם הכמות הזאת של האנשים היא... ואנחנו לא מדברים עכשיו על מה הם חושבים, אלא בעצם על איזשהו תהליך רוחני שמתרחש פה, דרכם. זה אומר שמתישהו כן יחשבו על אלוקים. האם האדם הגוי הפשוט חושב על אלוקים, אתה שואל? כן, איך אפשר לפתח משהו? כאילו חייבים לחשוב, חייב לעשות. אז הרב יגיד איך יתפתח התהליך. קודם כל,
חלק מההתפתחות שלו זה הכפירה, או ההשתחררות, נאמר ככה, והשלב הבא מה שנדרש, זה בעצם שהעולם יפנה לעם ישראל. בדרכנו, אנחנו אלה שנפתח. כל זמן שהם עדיין יהיו עסוקים בלפתח בשיטה שלהם, עדיין תצטרך להתפתח כפירה. איך זה לפתח? הם לא עושים כלום. אני מסכים? אבל לפעמים, זה מה שהרב מסביר פה, שלפעמים, לפעמים כשאתה בונה משהו עקום, אתה אומר לפחות בניתי. לא, אתה בונה את זה עקום. אז זה אומר שבהתחלה יהיה להם איזושהי כפירה, לא משנה באיזה דוח. בסדר? ואז מתישהו זה ייפול הדבר הזה, ואז אותו מחדש. נכון, הדבר ייבנה מחדש. זה ייפול, והם מכירים את החיים, את החיים שלהם, בלי לחשוב על זה. זה חלק מאיזשהו תהליך שנועד בקצה שלו להוביל לבנייה מחדש, כן. אפשר לדעת, מה ההבדל בדיוק בין הכפירה של הבנים לכפירה של עם ישראל? אנחנו לא לומדים פה כאילו ישירות את הכפירה של עם ישראל, אני רק מזכיר את זה, כי חשוב להבין שאצל עם ישראל, כיוון שנאמר ככה, התביעה לאלוקות שקיימת באדם, היא מקיפה אותו הרבה יותר. אם אצל הגוי, בעומק הנשמה האנושית גנוז הגרעין, שהרב בכוונה משתמש בו בכמה ביטויים שנועדו כאילו להגיד עד כמה זה עמוק ורחוק, אז בעם ישראל זה נמצא כמה וכמה וכמה קומות הרבה יותר קדימה. וזה בא לידי ביטוי בהמון המון המון כוחות חיים שלנו, וזה קיומי לנו. ולכן בעצם אם האדם באופן מודע בוחר להשתחרר מהדבר הזה, אז כל ההסבר שלי לתופעה חייב להיות אחר. בסדר? אז זה רק אמרתי את זה כסוגריים. מה בפועל, איך אנחנו נסביר את זה בפועל? אז זה שאלה. בסדר? טוב. מה זמנים? טוב, ננסה בכל זאת לסיים. כן. ואי אפשר לו, אני קורא רגע לפני זה. המדע והרגע שהאלוהים נוגעים אליו, אליו זה אל עם ישראל, בכל מציאותו לכל חייו, לא יוכל רגע להשיח מהם את דעתו, ואי אפשר לו למצוא אושר בנקודה אחת מהחיים מבלעדיו, ורק הוא יוכל להביא את האנושיות כולה לידי מדרגה זו, שתמצא גם היא את אושרה באותו הנצח והעוד שהגרעין היותר פנימי, שהוא עיקר נשמתה שואף אליו. למה? כי רק אנחנו חיים את זה באופן קיומי. כל ניסיון להציג אלוקות, יש נגיד ניסיונות, יחד עם התופעה של הכפירה, אז היא התפתחה, או במקביל, או ליד, או אחרי, לפני, תופעה שמה שקוראים לה, מדעי, כאילו ניסיון לחקור את זה באופן מדעי. כלומר, לוקחים את הנושא הרוחני, ונגיד פילוסופיה. בסדר? פילוסופיה זה כמו, כאילו ניסיון לעסוק בנושא, באופן מדעי. כאילו יושבים ודנים בזה. אבל זה לא קיומי. זה קר, זה מנותק. בסדר? אתה מדבר על איזה שהם גלגלים, על איזה שהם, לא משנה, ניקח את התפיסה הפילוסופית העתיקה, או תעסוק בכל מיני אידיאלים, אבל לא כמשהו חי. זה לא יכול לחיות. בסדר? שנייה, ויש איזה מקום, אני מנסה לזכר בביטוי. טוב, אני לא זוכר שהרב כותב שמשהו קטן הוא לא יכול להחיות משהו, הוא לא יכול להחיות, והוא בטח לא יכול להקים לתחייה משהו מת. אני לא זוכר, הוא מדבר על זה ביחס לתפיסות אמוניות נמוכות. טוב, רגע, ננסה רגע טיפה להתקדם. על כל פנים, למדים אנו, שעל פי ההכרה הפסיכולוגית, נקרא בצדק את הנוכריות של העולם, מהצורך של המדע והרגש האלוהי בשם שלילה, נוכריות זו, מלשון להתנקר. בסדר? כשהיא מתגלמת באותיות ומחשבות, היא אומרת, אין אלוהים. בסדר? אבל למה היא מתנקרת בעצם? כמו שהסברנו, ליכולת לחיות אלוהות פה בחיים. ובאמת אין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל. כלומר, בארץ אי אפשר למצוא התגשמות של אותו גרעין חוץ מבנו. המציאות המדעית האובייקטיבית תמצא את ערכה רק כפי המידה שהצורך הסובייקטיבי מתגלה. מה שאנחנו קראנו לו בתחילת המאמר, נצרך ולא נצרך. זאת אומרת, המציאות המדעית האובייקטיבית, היא תמצא את ערכה רק שכשהצורך הסובייקטיבי, רק כשאדם ירגיש שזה קיומי לו. אבל אם האדם לא חי את הדבר והוא לא מרגיש שזה קיומי לו, אז הוא גם לא יכול להתייחס לדבר עצמו כדבר חשוב. בסדר?
וזהו תלוי רק באותן האופנים שיגלה בעולם השלם המשוכלל לאופי של ישראל. ותמלוך אתה ראשם לבדיך על כל מעשיך בארץ ומשכן כבודיך ובירושלים מרקודשיך. ככתוב, ימלוך השם לעולם אלוקייך ציון לדור ודור, הללויה. כלומר, איך? איך הוא ימלוך על כל מעשיך? איך תופיע מלכות השם על כל האנושות? דרך ירושלים. בסדר? ימלוך השם לעולם אלוקייך ציון לדור ודור, הללויה. כלומר, זה תמיד חייב להופיע דרכנו. המשמעות של ההופעה הלאומית של עם ישראל, של ההופעה הרוחנית של עם ישראל, היא בעצם היכולת לתרגם לכל האנושות את עצמה. סוף דבר, יכולים אנו, עכשיו תראו, זה דבר מדהים, יכולים אנו להקשיב במנוחה את השלילה העולמית, המתפשטת על ידי התעוררותן של הנקודות העצמיות של העמים. וככל אשר תוסיף שלילה זו להתגלות בכל תנאיה, כך נוסיף אנו לדעת ביותר איך לגלות ברוחבה את העצמיות שלנו. שבטי יה עדות לישראל להודות לשם השם. תראו את הביטוי, יכולים אנו להקשיב במנוחה. מה זה נקרא להקשיב במנוחה? כלומר, הנטייה הראשונה של האדם המאמין כשהוא רואה תהליך של כפירה היא מה? להילחץ, להתעצבן, נכון? אומר הרב, אפשר להקשיב, קודם כל להקשיב, כי יש פה קול. זה לא חוסר קול. יש פה תהליך שמתרחש פה, צריך לשים לב מה קורה פה. להקשיב במנוחה. המתפשטת על ידי התעוררותן של הנקודות העצמיות של העמים. עכשיו בעצם, איך זה קורה? ככל שהעמים יותר באים לידי ביטוי, דרך אגב, בין מבחינה לאומית, זאת אומרת, כל מיני תהליכים של שחרור, אומות שקמות. אז בעצם, ככל שאומה, כשהעולם היה כבוש, כל מיני אימפריות וכזה, אז בעצם, אומות פחות היו צריכות להביא את עצמם מדי ביטוי, הם היו, היה שלטון מרכזי. אבל ככל שאומה צריכה להתחיל לנהל את החיים שלה כאומה, אז היא יותר מבינה, או מגיעה לידי הבנה, שבעצם מה? שהעולם הדתי הוא תוקע אותה. זה עצמו עוזר לזה לקרות. אז ההתפשטות הלאומית היא חלק מהכלי שמה עושה? שמעודד כפירה. אתם מבינים? לכן, וככל אשר תוסיף שלילה זו להיגלות בכל תנאיה, כך נוסיף אנו לדעת ביותר איך לגלות ברוחבה את העצמיות שלנו. אז בעצם, הרב, אתה קורא את המאמר, ויש פה שתי נקודות. נקודה ראשונה זה איך להתייחס בכלל לכפירה שמתרחשת בעולם. אבל נקודה שנייה, אז מה, זה כאילו איזה מין ניתוח אנתרופולוגי כאילו על ה... אלה שמה, כאילו? לא, בסוף יש פה תביעה שחוזרת אלינו. בסדר? זאת אומרת, התביעה היא כמובן חוזרת אלינו. ההבנה שהפתרון לחידה הזאת, אף קורא לזה חידת עולמים באורות, כן? הפתרון לחידת עולמים נמצא אצלנו. בסדר? עכשיו, פה בא לידי ביטוי מאוד, כן? מה זה אתם קרואים אדם ולמות עולם קרואים אדם, נגיד. זה לא שהם לא בני אדם, אלא היכולת להביא לידי ביטוי את האדם, זה רק אצלנו, כי אנחנו יכולים לתרגם את הדבר הזה. אחרי שאנחנו מתרגמים את זה, אנחנו מצליחים לעשות, לתת פשט לכל העולם במה קורה. אבל אצלהם זה לא מצליח, אבל בדרך חייבת להיות כפירה. בסדר? עכשיו, הדבר הזה משאיר אותנו כמובן עם שאלות, אז קודם כל, איך מתמודדים עם התהליך הזה, לכאורה אומר הרב, לתת לו, להתרחש. אבל, מה זה אומר על כפירה אצלנו? אז זה אולי ננסה ב... אני פעם באה, אני חשבתי שנימד משהו לפורים. אז נכון, כי שיעור הבא זה שיעור אחרון לפני פורים. אז פעם באה נימד משהו לפורים, אולי אחרי פורים יש לנו בעצם שני שיעורים לפסח, נראה לי. אז נראה, או שנתייחס לזה, או שננסה משהו לפסח, צריך לחשוב. מה עושים עם החלום? החלום לא מוכחש. החלום נמצא. יש גרעין כזה. אבל ברגע שאתה דרכי הגילוי, בסוף האדם מתמודד לא עם החלום. בסוף האדם לא מתמודד עם הגרעין. הוא מתמודד עם ה... איך זה מבצע את זה? עם החיים המעשיים. ובחיים המעשיים, התרגומים שיש הם כאלה שרק תוקעים אותו.
אז בעצם הוא לא מרגיש אף פעם שהוא חי את החלום. מה שקוראים היום, חי את החלום. כן? הוא לא מרגיש שהוא חי את הנקודה הזאת. אז בעצם, גם כשהוא אוחז בזה, הוא לא חי את זה. בסדר? עכשיו, זה ברור שהאדם, הרב כותב את זה במקום אחר, שהרבה פעמים האדם מוצא תחליפים, כל מיני תחליפים, כניסיונות בעצם לתת לעצמו איזשהו מרגוע, ואז התחליפים לא מספיק טובים, אז הוא עושה תחליפים יותר חזקים, יותר רועשים, כי יש לו תיאור כזה על הגאווה, זה מאוד קשור לחשוורוש במגילה, כן? שנגיד הגאוותן, הרי בעצם הוא מתנגש עם המציאות כל פעם, כי כל פעם הוא מגלה שהוא לא המרכז. כאילו, הוא בטוח שהוא מרכז העולם, ואז הוא מגלה שהוא לא. אז מה הוא עושה? טוב, הוא לא יהיה הנבטן פתאום. זה לא כאילו קורה לבד. אז מה הוא עושה? אז הוא עושה הרבה רעש. כאילו, ממלא את העולם, ממלא את החיים שלו באיזה משהו, מרעיש יותר, כדי שהכל הזה לא יפריע לו, לא יציק לו. זה לא עוזר, אז הוא עושה. ככה מגיעים למשתה של חצי שנה. כן? כשאתה מאוד מאוד עסוק בלפאר את עצמך, ואתה לא יכול לשמוע את הקולות האחרים, לפעמים זה מגיע לידי תנועה כזאת. אבל גם בעולם הרוח זה ככה, כן? זאת אומרת, יש באדם גרעין, ויש לו את הגילויים. הגילויים עצמם מקשים לו על החיים, מעכבים אותו מלהתפתח, חונקים אותו, לא קיומיים לו. אז הוא נאלץ למלא את עצמו בדברים אחרים, שהם גם לא טובים לו. בסדר? כן. בסוף של התפקה ורשם איתה, בסוף של המאמר ורשם איתה מבין, כשהשלילה מתגברת בעולם, ובעצם בקורא להתפתחות של העמים שהם מוציאים של הכפירה. את העצמיות שלהם גם החוצה, ואז הם רואים שהכפירה טובה להם כאילו. היא עוזרת להם להוציא את ה... היא עוזרת להם להתפתח. כן. אז אנחנו צריכים כאילו גם... אז עכשיו מה נתבע מאיתנו? זאת אומרת, זה בעצם, הרב אומר, כל התהליך הזה הוא בסוף קריאת כיוון אלינו. קריאת כיוון לעם ישראל להיות עוד יותר מדויק, עוד יותר לעסוק בלברר את הנקודה הפנימית שלו, כי בעצם האנושות זועקת. בסדר? טוב, עד כאן להיום.